אלפי אנשים התקבצו היום על גדר הגבול בין סוריה לישראל באזור מג'דל שמס. חלקם פרצו את הגדר וחדרו לצד הישראלי. ניסיונות דומים התקיימו גם לאורך הגבול שלנו עם עזה ועם לבנון. הנחיתי את צה"ל לפעול באיפוק מרבי, אבל לבלום פריצה לתוך גבולותינו. אנחנו מקווים שהרגיעה והשקט יחזרו במהרה, אבל בל יטעה איש. אנחנו נחושים להגן על גבולותינו ועל ריבונותנו. חשוב לציין שהאירועים הללו מתקיימים ביום שמציין את כינונה של מדינת ישראל. וכפי שמצהירים המנהיגים של ההפגנות האלימות הללו בעצמם, המאבק שלהם איננו על קווי 67, אלא הרהור על עצם קיומה של מדינת ישראל, שאותו הם מכנים אסון שיש לתקנו. חשוב שנסתכל בעיניים פקוחות על המציאות ונדע מול מי אנחנו מתמודדים ומול מה אנחנו מתמודדים.